שלום לכם וערב טוב, אנחנו עם פלייאוף הקונפרנס ליג. מכבי תל אביב פוגשת את צליה הסלובנית. חייבת להפקיע את השער. דן ביטון עם כדור הקרן, והנגיחה! זהבי לא מצליח לכבוש. משני מטרים זהבי לא מצליח להכניס את הכדור לרשת. הצלה גדולה בתרחיש שלא חשבת עליו. ולכן כשיש את ההזדמנות לכבוש צריך לשים את הכדור ברשת. הנה ההזדמנות של הסלובנים, הנה מטקו בתוך הרחבה, לוקח את הבעיטה, פרץ עודף. כדור חזק של מטקו אבל הישר למרכז. שור מילסון, זהבי, הכנסת כדור גדולה ועוד ניסיון, ועכשיו זה ברשת, אבל יש נגיעת יד. יש נגיעת יד, לא של פרץ אלא של דן ביטון. הכדור ניתז אליו אל היד, כך זה נראה. יש ור, נכון? היציאה קדימה נבלמת אצל ניר ביטון. רביבו כבר מתאושש, ון אוברן. ביטון, יונתן כהן לא נגע הרבה זמן בכדור, אולי הוא ילך על בעיטה. כהן נכנס לתוך הרחבה, צולל, אין שריקה. שופט הכי קרוב שיש, סדר הגודל שעבר. לזכותו יאמר שהוא היה הכי קרוב שיש. בואו נראה, יש כאן מגע. בואו נראה מה מחליט שופט עבר. לדעתי הוא ילך לפנדל. כן, בשפת גוף. כדור עונשין מ11 מטרים למכבי תל אביב. זהבי כובש 1-0 למכבי תל אביב. ערן זהבי בכדור עונשין מדויק, מצוין, כזה שפוגש את הרשת. עכשיו פופוביץ' עם כדור הרוחב. התקפה יפה של הסלובנים, הנה הבעיטה ופרץ עודף והכדור ברשת. שוויון אחד. צליה מצליחה להשיג את שער השוויון. פרץ הצליח לעצור את הכדור הראשון אבל לא עדף אותו מספיק טוב, ועל הריבאונד נדמה לי שזה היה מטקו. עוד ניסיון עכשיו של הסלובנים לצאת קדימה, שני שחקנים ממתינים בתוך הרחבה, כדור הרוחב וזה הולך החוצה. איזה מזל למכבי תל אביב, כולל נמניץ' עם 1.94 סנטימטרים שלו, והכדור הזה נעדף במזל גדול. שוב פעם יציאה רעה מאוד של דניאל פרץ. איזה מזל למכבי תל אביב, אני כבר ראיתי את הכדור הזה ברשת. יונתן פרץ נותן עכשיו כדור טוב למסון. מסון מנסה לעבור לרגל שמאל, מצליח לעבור, מוציא כדור החוצה, ומילסון לא כובש. מסון יכל לבעוט בעצמו, הייתה לו עמדה נהדרת. יונתן כהן עם כדור לבן אוברן, צריכה לבוא מסירת רוחב טובה, והנה זה ברשת. ערן זהבי נמצא במקום הנכון, לא הצליח בנגיעה אחת להשיג את השער, אבל היה לו את כל הזמן שבעולם כדי לקבוע 2-1 ושוב לתת למכבי תל אביב את היתרון. וצריך למסור, מוצא עכשיו את ביטון, יונתן כהן ממתין בצד ימין, ביטון יכול גם לבעוט, ביטון משתאה ומשתאה, נותן את הכדור לערן זהבי, זהבי מחפש את הבלטה, אבל רוסמן היה ערני. מכבי חייבת לכבוש כאן את השלישי כדי להיות הרבה יותר רגועה. והנה זה מגיע! פירו, יש לו 3. ערן זהבי נוגח פנימה בדקה 72. יופי של כדור של פרץ. תורג'מן בתוך הרחבה, חכה לעזרה, עדיין תורג'מן והוא לא מצליח להכניע. הנה אלמוג מוריד את הכדור לתורג'מן, פרימה! 4-1 דור תורג'מן, איזה ביצוע חד, חריף לפינה הימנית, מעלה את מכבי תל אביב ל4-1.
זהו, שריקת הסיום, מכבי תל אביב מנצחת 4-1 את צליה סלובנית ועושה צעד עצום בדרך לשלב הבתים של הקונפרנס ליג.